לא צריך סיר גדול, שם בתוך הסיר כמה כפות שמן, נגיד 3, ואני מלעיט אותו. השמן יתחמם, אני מוסיף בצל אחד קצוץ. נתגן אותו עד שהוא נעשה שקוף פלוס. עכשיו בצל נעשה שקוף, אני מוסיף שני גזרים שקילפתי וגירדתי. גם אני מערבב. תן לזה להתאגן כדקה. אחר כדקה אני מוסיף 4 שיני שום שקצצתי על קרש החיתוך. מנמיך טיפת הלהבה. שוב מערבב. עכשיו אני מטבל בכף אחת של פפריקה מתוקה. כף אחת של אבקת מרקו. וכף של סוכר. כמו כף של סוכר. עוד פלפל שחור, חצי כפית. וחצי כפית אורגנו. זהו מבחינת טיבול. מרבב. כעת אני מוסיף קופסה אחת של רסק עגבניות, שזה שתי כפות. משהו כמו 3-4 כוסות מים, אני בחרתי להרתיח אותם כדי לקצר את התהליך. בוחש. מביא לרתיחה. יש להוסיף כאן רבע צרור של פטרוזיליה, אין לי, אז אני מוותר עליה. כאמור אני מביא רק לרתיחה. אחר שרותח אני מוסיף כוס אחת של אורז, לא מצוין פה איזה, לא משנה, המקרה שלי זה אורז פרסי. שוב נערבב. ואני מעביר ללהבה נמוכה ומבשל ככה 20 דקות. זה עבר לכאן. 20 דקות על השעון ונתראה אחר כך. 4 דקות לפני סיום הבישול. בהבלחה מדהימה שלי אני מוסיף קצת טטריות דקות, שני חופנים כאלה קטנים, ומשלים את הארבע דקות. זהו, עברו 20 דקות, אני מכבה את הלהבה ומכסה עם מכסה, משאיר את זה ככה למשך כרבע שעה בערך.